תגיד לי, לא הלכנו פה לפני מעט מדי זמן? זה בסדר, רוני, זה בסדר, תעזבי אותו שלא ישתנה. אתם לא יודעים כמה קשה היום למצוא מקום שקט בתל אביב. כנראה שלא הכוונו את עצמנו מספיק טוב אם הצלחת למצוא אותנו פעמיים באותו יום. האמת שלא מצאתי, פשוט עברתי ברחוב והמקום הזה כל כך ריק שמהוואקום נשאבתי פנימה. אני יכול להתמכר לשקט של המקום הזה. אפילו על פסקת הקילימנג'ארו לא מצאתי כזה שקט. בחיי גם שם צעקו לי יש לי, יש לי, יש לי, יש לי. תגיד לי, זה שבעל המקום לא סובל את הקומודיסטו, לא מציג לך אפילו קצת? ואמא שלך. תמיד שלא. מה יהיה? אם יום אחד מישהו ייכנס וירד עליך בחזרה, איך תרגיש אז? למה מי יכול לראות כאן באימפריה שלי? מי? שלום? שלום, אני נוסעת. במה אני יכול לעזור לך, אדוני? זהו, שאתה לא יכול לעזור לי. אז למה נכנסת? האמת? שלא כל כך רציתי להיכנס, אבל המקום הזה כל כך ריק שמהוואקום נשאבתי פנימה. מצחיק אותך, מה? אל תיקח את זה קשה, מתוקי. מתוקי? הוא נתן לי מכה ואמר לי מתוקי. אתם יודעים אולי איפה גר ישעיהו טנצר? ישעיהו, אתה חבר של טנצר, עכשיו הכל ברור. לא, אני בן דוד שלו, ג'וני טנצר. ג'וני? ג'וני טנצר? תראה מה זה צמדים. מאחורה הבלונדינית והבלוק, וכאן השמן והבוק. אתה מכיר את הצמד החירש והשמוק? לא. מה? לא. מה? לא מכיר את זה. מה? הבנתי. זאת אומרת שאתה בחור מצחיק. ככה מספרים לי. אתה מוכן להעמיד את זה בבדיקה? כל מקום, כל שעה. תחזור לפעמים בערב 8, לדו-קרב. האמת שהמקום הזה כל כך דוחה שאפילו בומרנג לא היה חוזר לפה. אבל סגרנו. הערב ב8, דו-קרב. Johnny, la gente está muy loca. Johnny Depp.